ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ריקלים ושוט. לפני שאני אפנה פה לאורחים שנמצאים, אני רוצה להגיד לכם משהו. רוב הצופים שלנו אני משער שמאיימים. תשמעו, לא נעים בזמן האחרון איתכם. לא ברשתות ולא בכלל. התחילה מלחמה בתוך המחנה. הביביסטים נגד הבנטיסטים. השגדיסטים נגד הליכודניקים. מי אשם, מי לא אשם. זה לא ייקח אותנו למקומות טובים. יש לנו משימות מאוד חשובות עכשיו. ריבונות. להיאבק בזיה, מה שאנחנו מתחילים לראות במערכת המשפטית, לנסות לקדם את הממשלה הזאת לנסים של ימין, ולבלום שרים מהשמאל. במקום זה, מה שקורה בימים האחרונים, זה מלחמת קול בקול, וזה מבאס. אני ממש קורא לכם, בואו ננסה להפנות את האש, לא בתוך הנגמש, אלא לנסות להמשיך לקדם את ערכי הימין. הבחירות נגמרו, זו עובדה, זו מציאות בינתיים, שימינה בחוץ, בואו נראה מה אנחנו הכי מוצאים הכי טוב מהמצב הזה. ערב טוב לנירה שניידרמן. או שלום. מה את אומרת על הדברים שלי? אני חושבת שאיפה שיש מלחמה, מישהו דואג שתהיה מלחמה, כי היא משרתת מישהו. אופה, מי דואג פה? הרי את יודעת על מה אני מדבר. בוודאי, אני חושבת שזה משרת את האינטרסים של בנט ושוט. ואני חושבת שיש מי שמלבה את זה, כי זה נכון להם. כלומר, הם מלבים את זה? אני לא אמרתי, אני אומרת שכשיש דבר כזה, אז אני יוצאת החוצה ומסתכלת על זה מפרספקטיבה אחרת, ואומרת, אוקיי, את מי זה משרת, המלחמה הזאת, את מי היא משרתת? חברת הכנסת שרן השכל, ערב טוב. ערב טוב. בשעה טובה, קודם כל. תודה. כולנו שמחים לראות ומאחלים בהצלחה, אבל לא עושים, איך אצלנו עושים, לא עושים... המסכה. וואי, זה היה חם היום, וואי. כי זה מרגש, כי אין דבר בסוף. כולכם ריגשתם אותי. יש לי צמרמורת, די. ממש, כן. זה נותן פרופורציה לדברים החשובים. נכון. נירה אומרת, יש מי שמלבה את המלחמה. גם בתוך הליכוד לא שקט, אבל בטח פה, בכל המחנה, מה דעתך על המלחמה הזאת בתוך הימין? אנחנו נמצאים בסיטואציה לא פשוטה. אנחנו נמצאים בסיטואציה שהנכסים האסטרטגיים בממשלה לקידום מדיניות ימין, לא נמצאים בידיים שלנו, ויתרנו על תיק המשפטים, על תיק החוץ, על תיק הביטחון. אגב, גם בכנסת, היכולת שלנו להוביל בוועדות סדר יום ימני. ולכן, הקואליציה הזאת הולכת להיות קואליציה קשה. הולכים להיות לנו מאבקים בלתי רגילים. את קוראת פה אולי לאיחוד השורות? אני קוראת פה כי יש לנו אויבים אידיאולוגיים מהשמאל, בתוך הקואליציה ומחוץ לקואליציה. בני גנץ בנאום הראשון שלו אמר, וסיפר על כך שהוא קורא לשיתופי פעולה עם האופוזיציה. וגם תהיה חתיכת מפלגת מרץ, מפלגת יש עתיד. עכשיו, אנחנו... ואנחנו עסוקים במריבות. אנחנו, כאנשים אידיאולוגיים, נכון היה לשמור על האחדות בליכוד, ולשמור על האחדות במחנה הלאומי. בואו נראה, כשאנחנו מדברים על אתגרים, בואו נראה את הציוד של אביעד גליקמן, אנחנו נראה דוגמה. נירה, בבקשה, את רוצה לקרוא לנו? שר המשפטים אבי ניסן קורן. אני חוזרת על זה שוב. משתגעת, שר המשפטים, כן. לנציב שירות המדינה, נקודותיים. בשלב זה החלטתי לא למנות ממלא מקום לתפקיד ממלא מקום פרקליט המדינה. המשמעות, מנדלבליט ימשיך כרגע. ניסן קורן כותב כי יבחן את האפשרויות השונות אחרי שהתייעץ עם מנדלבליט והרשקוביץ. הרשקוביץ זה נציב שירות המדינה, כן. כמובן. ריקלין? כן. תעשה פרצוף מופתע. זה, על זה, על זה נאמר חמודים, נתתם לחתול לשמור על השמנת. מה ציפיתם? על זה כתבו את המשפט הזה? על זה זה נכתב. על זה? מה ציפיתם? למה ציפיתם? כאילו, אני מופתעת מזה שמישהו מופתע. כי מה? אני אגיד לך למה ציפינו. ואני שואלת עוד שאלה. האיש החכם ביקום. מי זה? ראש ממשלתנו. לא. ראש ממשלתנו. איך הוא נתן לזה לקרות? באמת אני שואלת. שרן, איך נתניהו נתן לזה לקרות? מי אני שואל את זה? אני, לא, בכנות, זו הייתה אכזבה. האמת היא שאמיר אוחנה התחיל לעשות שם נכון. באמת מהלכים אסטרטגיים, שאגב היו נדרשים כבר מעל ל-30 שנה. סוף כל סוף יש לנו גיבוי ציבורי למהלכים האלה. אגב, אני לפני שבועיים בדיוק הגשתי הצעת חוק לפיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, שהיו צריכים לעשות את זה לפני עשרות שנים. אחד, התובע הכללי, אחראי על הפרקליטות, אחראי על התביעות, והשני, יועץ משפטי למשרדי הממשלה. שרן, את מבינה מה הטרגדיה שלנו? את מספרת לי מה הימין תכנן ומה צריך לעשות. ונראה, את אומרת, מי, למה אתה מופתע? אני אומר לך, כל פעם אני מופתע מהחוצפה שלהם, מזה שהם מרגישים שהקול שלהם. מנדלבליט חטף את תפקיד פרקליט ממלא מקום פרקליט המדינה, חשבנו זה עד שתוקם ממשלה. לא, אתה לא חשבת את זה. אני אגיד לך משהו,
נו. אתה לא חשבת את זה, אתה ידעת שזה לא יקרה, אתה קיווית בסתר לבך להיות מופתע, ומי שמצפה, חוטף, לא ציפיתי כי ידעתי, בוא, אנחנו משחקים שחמט, ואני חשבתי שזה שמשחק את השחמט הוא באמת הכי חכם בעולם, לא מבינה איך הוא עושה את הצד. יאללה, בואי נראה עוד ציוץ. אדם גולד, קדימה. בבקשה, נראה. כשהוא כותב, הוא כותב, אז ניסנקורן יהיה החומה שתשמור על הפרקליטות ועל בגד. שוסטר יפנה לחקלאים, גלנט ידאג למורים, אמיר פרץ יטיל מכסים כדי לדאוג לתעשיינים. כל קבוצת אינטרס והשר שלה שיבטיח עסקים כרגיל ויהדוף רפורמות. ושוב עולה השאלה, מתי הפך שר ליושב ראש ועד? ומי אמור לדאוג ולהגן על הקבוצה האיזוטרית המכונה הציבור? אם הייתי יכולה למחוא כפיים לציוץ, אבל זה מה שעשית עכשיו. זה מה ש... כי זה מה שמגיע לציוץ כזה מבריק, זה כל כך כך. זה... ציוץ הבא, קדימה. יש ציוץ? הבא? לא, או, יש. זה אריאל שלך, קנה. שלך. גנרלים משפטיים ופוליטיקאים מציפים אותנו בהפחדות מפני הריבונות. הם מצטטים את האירופים ואת הירדנים ואת המומחים ואת המשפט הבינלאומי ועוד ועוד. לי יש שאלה אחת לכל נביאי הזעם. מה היה עושה דוד בן גוריון? האם הוא היה שומט מידיו את תוכנית החלוקה של יוש? הטובה שהוצא לנו מאז ששת הימים, זה אריאל כהנה, כתוב עובד בישראל היום, ואני מוסיף, אותם אנשים שמפחידים אותנו, נירה ושרן, הם אותם אנשים שצהלו על אוסלו עם אלפי הרוגים, וצהלו על ההתנתקות עם עשרות אלפי הטילים. אני אומר, מהם אנחנו לא נבשה. החבר שלך אומר, זה לא אותו דבר, לא? יש כזה, יש איזה ציטוט כזה. זה לא אותו דבר, זה נכון. אני אשלח לך אולי את הציוץ שלי ששלחתי לשלי יחימוביץ' כשהיא ראינה את דן שפירו, השגריר לשעבר של ישראל, שביתנות דומות, שאוי ואיבוי מדינת ישראל וביטחון מדינת ישראל, וסליחה, האדם שקידם את הסכם הגרעין עם איראן, כן. אותו מראיינים כדי לשמור על ביטחון ישראל מפני ריבונות, שזה העתיד הבטוח ביותר למדינת ישראל. את אולמר, זה כמו שמראיינים את אולמר כשרוצים לפגוע בנתניהו על שחיתות. הציבור גם לא קונה את זה. הציבור לא קונה את זה. הציבור ימני, הוא מבין גם שריבונות זה הדרך היחידה להבטיח את ביטחון המדינה, כלכלה יציבה לטווח ארוך וגשרים עם המדינות במזרח התיכון. שרן, אני יכול לברך אותך? על מה? נירה הביאה לי פה קונגרו. אני מבין שאת הולכת להיות השגריה באוסטרליה. אז תראה, ריקלין, אני סירבתי. באמת? למה? כן. למרות שבאמת, ההצעה קוסמת, זו הצעה שראש הממשלה גם לא מציע לכל חברי הכנסת. נכון. אני יודעת שהוא מעריך את העבודה שלי בזירה הבינלאומית, במאבקים מול ה-BDS, ומה שאני עושה, גם יש לי קשרים מאוד אדוקים באוסטרליה כאזרחית לשעבר. זה לא בגלל שהוא רוצה להרחיק אותך כי את מהמחנה שהוא לא תמך בו. תראה, זה נירה אמרה לי לשאול אותך. אני לא עלה בדעתי לשאול את השאלה הזו. אני אומר לך... חלף פה רעיון, חלף. אני אומר לך ככה. נו. הקואליציה שהתגבשה היא קואליציה לא פשוטה. נכון. אין הרבה תפקידים שמחלקים. וכחברת כנסת גם ותיקה, מבינים שצריך לבוא ולגיד, אגב, ורדן, שנוסע עכשיו לשגריר באום, ושגריר בוושינגטון וכו', אז מנסים למצוא גם כן תפקידים שעולמים. עם כל הכבוד, לאור כל מה שהצגת, גם בציוצים, אבל ניתוח שלי פוליטי של מה הולכת להתגבש להיות הממשלה הבאה, אני הרגשתי שלצאת לשליחות זה כמו לנטוש את הקרב ואת עמדת השמירה שלי. וואלה, ולכן סירבת. ולכן סירבתי. אני נשארת פה בלי טייטלים, ובלי תקציבים, ובלי איזה תפקיד מיוחד שאני לא משלה את עצמי שפתאום ייתנו לי, במטרה לשמור על סדר יום ימני, על הנכסים האידיאולוגיים שלנו, כדי שלא נחזור עוד כמה שנים ונגיד, אוי ואי ווי, בשנה אחת הלכנו פשוט 20 שנה אחורה. תשמעי, הפרקליטות מתנגדת, היום כל הרשת עסקה בזה, הרשתות, הפרקליטות מתנגדת לזה שנתניהו לא רוצה לבוא לפתיחת המשפט. אגב, נירה בעיניי, לגיטימי לחלוטין, הוא לא חייב, הוא לא נותן עדות, זה היה גם עם אישים אחרים, סתם מציקים לו. אתה יודע שאם זה לא היה נתניהו... ברור, זה לא היה אישו. זה לא משהו סופר חריג. אבל אני שואל אותך מה דעתך על זה. תראה, זה לא משהו סופר חריג בנוף הזה, בסופו של דבר זה יגיע להחלטה מבחינתם. אני חושבת שגם בשנה הקרובה, בזמן שזה מתנהל, יש עוד תפקידים שהוא צריך לעשות, הוא לא חייב להיות בכל הדיונים, יש לו עורכי דין שמייצגים אותו. אני חייבת להגיד על זה משהו. בדרכי לכאן שמעתי גלי צהל, ברדוגו ו... איבנסקי. לא, וילנסקי. הוא לא היה. אוקיי. כן, מישהו אחר לא זוכרת, אני מתנצלת, לא זוכרת את שמו. והוא העלה את הנושא, וכשהוא מעלה את הנושא, הוא אומר, כבדרך אגב, הוא אפילו לא שם לב למילים שהוא אומר, הוא אומר, הפרקליטות, כצפוי, הודיע שהיא רוצה את זה, ואז ברדוגו עצר אותו באחת ואומר לו, אתה שומע מה אמרת? אתה אמרת כצפוי.
למה במדינה מתוקנת אתה כבר יודע מראש שזה מה שהפרקליטות הולכת לעשות? בול. זו הבעיה. כאן לשים את האצבע על הכצפוי. כי אם במדינה שלנו זה צפוי, אז משהו לא בסדר, זה לא אמור להיות כצפוי. שרן, המון אזרחים שנמצאים אל מול חומת משפט. כמעט ואני חס וחלילה היינו הולכים היום למשפט, ועורך הדין שלך או עורך הדין שלי היה מבקש לא להגיע, אז בכלל לא היה אישו. נכון. שרן, את היטבת להגדיר את האתגרים הגדולים שאנחנו רואים גם בתוך הממשלה וגם בחוץ. אני רוצה לשמוע את דעתך, יכול להיות שהיה עדיף ללכת לבחירות? תראה, בתוך משבר כלכלי שבפניו אנחנו עומדים, בתוך משבר בריאותי, זה לא בהכרח הייתה האופציה הכי טובה. עם זאת, היינו יכולים לדעתי להתנהל בצורה קצת יותר מלכדת את המחנה שלנו. אני יכולה לאחל לה משהו? רגע, את הבנת מה היא אמרה עכשיו? כן. היא הביאה ביקורת על הקיסר. אני לא. חשבתי ש... לא, אני ראיתי, אילון מגל כתב משהו. אני מסכים שמותר. אני אוהב את נתניהו, ואני לא מבקר אותו כמעט. את אוהבת את הקואליציה הזאת? את אוהבת את הממשלה הזאת? תראי, זה לא אגון. אני אגיד לך מה לא אגון פה. אני אגיד לך מה לא אגון. יש כאלה שהלכו רחוק מדי, ומצד שני להגיד שאנחנו ניצחנו בבחירות, אנשים שוכחים, נראה. לא ניצחנו את הבחירות. הגוש ניצח. הגוש לא ניצח. אין לך 61. אין לך 61. אוקיי. אז זה לא שאחת לעשות... ועדיין להקים את הדואל... אני לא... מה את אומרת? עדיף בחירות? אני לא אמין, אני לא יודעת מה עדיף, אני... בסדר? קטונתי, ועדיין לשבת ולראות את הגועל נפש הזה בחלוקת... עם זה אני מסכים איתך. שאני... אני צייצתי, אני. אני החיה הפוליטית המפגרת ששוכנת בתוכי, והלוואי שיום אחד תצא ממני. כתבה שאני יותר לא הולכת לבחור. די, נו, התחלתי עם השטויות שלך. זה מה שאני צייצתי. דיר בלק. זור ושמור. שרן, מתי בחירות? מתי בחירות? את הפריית, את מזל דגים. אני אומר לך שאני מקווה שזה יהיה פשוט מאוד אחרי ריבונות. אז ב-11 ליולי, מבחינתי. אני רוצה לאחל לך משהו בכל זאת. רגע, מה את אומרת? שביולי? אני מקווה. אני לא אומרת שזה מה שיהיה. בגלל החקיקה שהעברנו, הממשלה תמלא את ימיה כנכל הנראה ותהיה 3 שנים. אם אתה שואל אותי מה ה-wishful thinking שלי... ותהיה ריבונות גם לדעתך. בשביל זה אנחנו פה, כדי להילחם, כדי לוודא שלא נתחיל תהליך של ריבונות ב-10 ליולי, ואז נתחיל איזשהו תהליך, אלא שאנחנו מתחילים תהליך עכשיו, וב-10 ליולי תהיה חתימה. ובלי ריבונות ב-10 ליולי, אין זכות קיום לממשלה הזאת. לפני פרסמות נראה רוצה לברך אותך. פוליטיקה, לא לברך, לאחל, כי למרות שאני לא בא, כאילו, בקבוצה הזאת שלך בתוך הליכוד, אני בקבוצה. בואי נתעלם מזה, אנחנו נתעלם מזה, שם לב, אנחנו עכשיו נתעלמנו, כי אנחנו רוצים אחדות. הפוליטיקה היא מקום אכזר עם זיכרון קצר ולא פרי ולא הוגן, ואני עדיין מאחלת לך שביום הבא, ביום הבוחר הבא, אנשים יזכרו לך את העדפה שבחרת לעשות, ולהגיד לא, ולהישאר ולהאמין בדרך שלך, ושפו על זה. שרן השכל, שוב, תודה. בשעה טובה, תודה. שוב נעשה את החמסה חמסה חוטה, מה שנקרא. תודה רבה, ואנחנו נצא לפרסומות. אל תלכו לשום מקום. ערב טוב לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. שלום. אוקיי, בני גנץ נכנס לתפקיד שלו, מחליף את נפתלי בנט. מה האתגרים? לא מה שאנחנו יודעים על אתגרי הביטחון, זה לא, אנחנו לא נשמע את הצופים. איך בני גנץ רואה את האתגרים הצפויים לו? בתור ראש הממשלה בעיקר. תסביר. הוא מסתכל על עוד שנה וחצי קדימה. כל מי שאתה מדבר עם האנשים שלו, עם הכוורת שלו, עם המנכ״ל המיועד שלו, עם הוד בצר ואנשים מסביב, ואתה שומע מהם דבר אחד מרכזי. בני גנץ, להבדיל משרי ביטחון אחרים, יודע שבעוד שנה וחצי, כי זה מובטח לו, כי זה מסוכם איתו, יהיה ראש ממשלה. אז מה, הוא רוצה לחזור הביתה בשלום? לא, הוא מסתכל על כל התמונה כולה. Okay. הוא אומר למקורבים, ואומר לאנשים מסביב לו, אני לא יכול להסתכל היום רק על תוכנית תנופה, או תרש תנופה. שחליפה את גדעון, זה העניין של ה... כן, נכון, תוכנית רב שנתית ל5 שנים שהתחילה בינואר השנה כבר. אני לא יכול לשים את כל הכסף שלי כאן. נכון שלצבא חסר כסף, נכון שנתניהו הבטיח 4 מיליארד שקלים לכל שנה עד 2030, כי זאת התוכנית המרכזית של נתניהו, אבל בהיעדר נתניהו בעוד שנה וחצי, כך לדבריו של גנץ, אני צריך להסתכל על כל המכלול. כלומר, אתה אומר פה דבר מעניין, למרות שבני גנץ הוא רמטכ"ל לשעבר, הוא יבוא לצבא בתפיסה יותר מכילה של המשק והכלכלה הישראלית, ובניגוד לנתניהו שרוצה לתעדף ולהוסיף כסף לצבא, בני גנץ יהיה יותר, נקרא לזה, זהיר עם זה? הרבה יותר זהיר. כי הוא אומר שעכשיו אם הנושא של הקורונה נמצא לפתחו, אם הנושא של החינוך נמצא לפתחו, והוא כל הזמן דיבר עליו, ואם הנושאים הנוספים מסביב
נמצאים לפתחו, כמו דוגמה מעשית שהוא נתן לי היום, לא ישירות, אבל דרך אחד האנשים שלו המקורבים ביותר אליו. דוגמה מעשית של הסיפוח, במידה ויהיה סיפוח, ועברנו אותו וצלחנו אותו בשלום, והיה וצלחנו גם את ההסדרים עם חמאס, כלומר, אני מסתכל, אני בני גנץ, מסתכל על ההיבט המדיני, תצטרכו פחות תקציבים לנושא הצבאי, ותוכלו יותר להתעסק עם הנושא הכלכלי, עם הנושא האזרחי. האם בני גנץ רואה חשיבות בהמשך התקיפות בסוריה, למנוע את ההתבססות האיראנית שם? לגבי האיראנים אפשר להסתכל על זה בצורה מאוד מעניינת. 2012, כשבני גנץ שר ביטחון, רמטכ"ל, הוא בישיבת לילה, בבסיס של המוסד, אי שם במרכז הארץ, מתנגד נחרצות לתקיפה של ישראל באיראן. כלומר, תפיסת העולם שלו היא הרבה יותר מכילה, היא הרבה יותר כללית. מתונה. הרבה יותר מתונה, נכון. למרות שאני לא ביטחוניסטית, זו גדולה, גם ביבי, בתפיסת העולם הביטחונית שלו, הוא מאוד מתון, ולא סס אלי קרב. זה נכון, אבל מאוד תקיפות בסוריה. ויש מאוד נקודתיות, מאוד ממוקדות. אני אומר, אני סתם זה תורי שעכשיו עולה לי תוך כדי. יכול מאוד להיות שזה גם, כשהוא שהיה רמטכ"ל בתקופת, תחת ביבי, מה שנקרא, כן היו שם, הייתה שם מערכת יחסים טובה. אולי אגב על בסיס זה שיש להם, יש להם איזושהי אותה תפיסת עולם של לא צריך מלחמה. אני חושב שזה די ברור. צריך להזכיר לך שבתקופת צוק איתן, שזה היה ליבה של העשייה שלו, של בני גנץ, הוא היה תחת שר ביטחון אחר, בוגי יעלון. ולכן נתניהו היה פחות נשף באורפו. כאן היום נתניהו מסתכל על הדברים של כאן ועכשיו, אני רוצה לבסס את המדיניות היום כאן ועכשיו, לעומת בני גנץ שאומר, אני צריך להסתכל על כל הקופה כולה, לא יכול להתעלם מהמציאות הזאת שהיום יש בור תקציבי גם למדינת ישראל וגם למערכת הביטחון. אם אתה נותן את כל הכסף למערכת הביטחון, אתה לא ראוי להיות ראש הממשלה, יתחילו להעיב עליו, וזאת נקודה שמאוד מסתכל עליה בני גנץ. ונקודה נוספת מאוד משמעותית, זה כל הנושא של הפנסיות וכל הדברים מסביב. זה כסף של 3-4 מיליארד שקלים, שבמסגרת התקציבים הללו, בני גנץ מקבל על עצמו כסף. צריך לזכור ששלושה מהאנשים הללו שיושבים היום במטה שמה, שלהם גם כן. וצריך להזכיר שאנחנו נמצאים במצב שאשר המשק נכנס למיתון, יש בעיה של כסף, ויכול שהרבה משרדים יצטרכו לצמצם. אני רוצה לבוא אותך לנושא הבא. גנץ אומר בחילופי השרים, נצטרך לשמור על העוצמה שלנו, וכדי לקדם את תוכנית השלום של טראמפ. כלומר, גנץ פה משתתף תחת האלונקה, יחד עם נתניהו בהובלת המהלך. זו בדיוק הנקודה שעליה דיברתי קודם, וזו בדיוק המחשבה שלו. זה מדהים. קו המחשבה של בנימין גנץ הוא איך אני מסתכל בצורה הרבה יותר רחבה, לא באופן הצר, וכשאתה מדבר עם האנשים שלו, וכשאתה מדבר כמו ראש ממשלה, ולא כמו שר ביטחון. עם המזכירים הצבאיים מסביב, הם אומרים לך בצורה מפורשת. מה שיכל היה לעשות נפתלי בנט בתור שר ביטחון במשך חצי שנה, 180 יום, הוא לא יכול לעשות, כי נפתלי בנט בא לתקוף בסוריה, בא להשמיד את האיראנים, נכון. בא להחיק את האיראנים, נכון. כי זאת הייתה בבת עינו. נכון. זה מה שהוא עשה 24 שעות, 180 ימים. אז מה שאתה אומר לי, הנחת רווחה של האיראנים. הנחת רווחה אין להם, יש להם עכשיו 6,000 הרוגים בקורונה, יש להם הרבה משברים, מחיר הדלק העולמי ירד, היום שילמתי בדרכי לכאן 5 שקלים רק עבור מחל דלק, לעומת 6.70 שקלים לפני זמן, זה ירד וזה פוגע בכיס שלהם מאוד, ולכן גם ההסתכלות הזאת של איראנים שונה לחלוטין. טוב, בוא נראה שנייה משהו, תודה בינתיים קובי, בוא נראה שנייה ציוץ שקשור גם לנושא הביטחוני, בבקשה נירה. אלוף במילואים, ידלין, התקיפה בנמל האיראני, יכולת מעצמתית. כן, הוא מתייחס לכך שישראל עומדת במקום מתקפת סייבר על נמל באיראן. והוושינגטון פוסט פרסם הבוקר, בצורה הכי גלויה שיש, לא צריך בשביל זה לצייץ דברים כאלה ואחרים. הוושינגטון פוסט אומר בצורה מפורשת, ישראל, זאת זכותה, זאת תגובתה, בהתאם להתקפה שהייתה. הייתה מחמאה לראש הממשלה, לא ראיתי. לא, אין שום מחמאה. בואו נדבר שנייה בעניין הזה עם גיא לוטם. סמנכ"ל מוצר בסייבר, סייבריזם, אוקיי. אתה אמרת. תגיד, תתרגם לי את המשפט, דרושה יכולת מעצמתית לתקיפה הזאת של הנמל האיראני. כמו שנאמר כאן בפאנל, אני מבין את זה שעמוס ידלין מאשר שהתקיפה התבצעה על ידי ישראל בארצות הברית, אחד מהגורמים האלה, ככה זה נשמע לי לפחות. כן, מה שהוא אומר בעצם, מה שהוא אומר זה שלא כל אחד יכול לבצע תקיפה כזאת. יש כאן תחכום, יש כאן יכולת, יש כאן אופרציה שהיא מאוד מסובכת, וצריך גוף גדול שעומד מאחורי הדבר הזה כדי להביא לפועל תקיפה מהסוג הזה. האם ידוע לנו מה התוצאה של התקיפה הישראלית על הנמל הזה? ואיזה נמל מדובר? בנדר עבאס? על מה אנחנו מדברים?
בנדר עבאס? בנדר עבאס? זה הנמל הכי גדול לעיראק. כן. כן, ובנמל כנראה מאוד מאוד מתקדם עם הרבה מאוד פעילות כל הזמן, ולהבנתי אנחנו רואים מתצלומי אוויר ודברים כאלה, שפשוט הדברים שם שותקו לפחות לכמה ימים. פגיעה מאוד ישירה בכלכלה האיראנית בשעת משבר, ברורה הכוונה. אוקיי, אוקיי, עכשיו תגיד לי, מה מדינת ישראל עושה כדי להגן על המתקנים שלה מפני תגובה על התגובה? אז עושה מה שיכולה, וזה באמת נקודה מאוד מעניינת ומאוד נקודה תורפה בעצם. אנחנו מסתכלים על המתקנים שהותקפו, גם בתקיפה שיוחסה לאיראן כלפינו, מתקני המים, וגם עכשיו בתקיפה לכאורה הישראלית-אמריקאית נגד נמל ים. אלה לא גופים ביטחוניים, אלה גם לא גופים פיננסיים שיש להם היסטוריה ארוכה של הגנת סייבר ומכירים את הפעילות הזאת בצורה טובה. ולכן הם הגופים הכי פגיעים היום, אם מסתכלים על עולם המלחמת הסייבר, התשתיות הקריטיות, ודווקא אלה שלא מתורגלות בהגנת סייבר, הן נקודות החולשה, והן היעדים של תקיפות מדינות. אנחנו בעצם, אתה רומז בעצם שנכסים קריטיים למדינת ישראל נמצאים בידיים של חברות פרטיות או ציבוריות, והן לא מתורגלות בהגנה הזאת, כמו שאתה אומר. אבל תשמע, זה לא חדש לנו העניין הזה. האם מדינת ישראל לא נערכה או נערכת בתוכנית רצינית, תוכנית אב, כי בנפשנו הדבר. נכון. ומדינת ישראל נערכת, והיא לחלוטין חוד החנית בעולם בדבר הזה, ומה שקורה עם מערך הסייבר זה משהו שאנחנו מייצים למדינות ידידותיות אחרות של איך להגן על תשתיות קריטיות. ועם זאת, זה עדיין נקודה בעייתית. שצריך לשפר, והארגונים האלה, זה תרבות ארגונית, זה לבנות מערכים מאוד מסובכים והשקעות כספיות שהארגונים האלה פשוט לא מכירים ולא רגילים אליהם. האם איראן הצליחה בתקיפה שלה? כלומר, האם הצליחה לפגוע במשהו ביעד שהותקף? אני לא יודע, מעבר לפרסומים, נשמע שכן, אבל לא איזשהו נזק קריטי, אחרת היינו יודעים על זה יותר, אבל רק לסבר את האוזן, פגיעה במקורות מים, זה יכול להיות הכל מבעיות הספקה עד הרעלה של המים בצורה כזאת או אחרת. לא יודע, משחק עם כמויות החלור שמכניסים, או דברים שאני לא מכיר מספיק בשביל להבין, אבל הסכנה היא מאוד מאוד ברורה. גיא לוטם, תודה רבה לך. מדהים. קובי, התייחסות שלך לעניין הזה. קצת נשתוק, לא? יפה שתיקה לך, חכמי. לא, לא, אני... קודם כל, באשר לחלק השני של השאלה, אני יכול לומר לך בוודאות, כי זה בדקתי לעומק במשך השבועיים האחרונים. זה לא סיפור של היום, של המים, של התקיפה של האיראנים על מתקני המים שלנו, לא הייתה פגיעה. כיוון שהסטייבריסטים שלנו חיסלו את זה, כמו את הנגיף, מבעוד מועד. ברגע שהם הבחינו שיש איזושהי בעיה, מיד נטרלו את כל המערכות, ואפשר לנטרל אותה מרחוק. כלומר, מערכת אחת שמזינה, מערכת שנייה, אפשר לשלוט עליה מרחוק. כלומר, מבחינת האיראנים, לא הייתה פגיעה, אבל עצם העובדה שהם עשו כאן את הפעולה המרכזית ביותר כלפי מדינת ישראל, מדהים. ותיקח את הדוגמה של המוביל הארצי. אחת הנקודות שהאיראנים ניסו לתקוף אותנו, זה של המוביל הארצי, אפשר לחשוף כאן. כן. וברגע שהמוביל הארצי הוא לא רק כשמו כן הוא, היום זה לא סיפור של 1965, שאז התחיל לקות תנועת הפתח, שאותו חיג'אזי, המחבל שלהם, בראשון בינואר, רצה להרעיל את מי המוביל הארצי, מזה התפתחה כל תנועת הפתח. היום זה סיפור הרבה יותר רחב, זה פרויקט לאומי, וברגע שאתה מרעיל, או גורם למליחות, או גורם לכלור, יותר כמו שהוא אמר בצורה נכונה, לבארות זה אחרת החלוטין, והם לא הצליחו בזה. בלי קשר ליכולת הייצור של האיראנים לגבי פרויקט הגרעין, האם ישראל מחכה שיתקפו אותה בבית, כדי להגיב בתקיפות סייבר במקומות אחרים? ברור לי שעל המתקנים הגרעיניים כאלה ואחרים, ישראל פעלה. מה, מבחינת הלגיטימציה הבינלאומית? מבחינתך, מה ההחלטה, מה האסטרטגיה הישראלית? ישראל פעלה בשנים האחרונות רבות כנגד מתקני הגרעין, כנגד מתקנים אחרים. זה אני יודע, ומעבר לזה, גם מתקנים אחרים? גם מתקנים אחרים רבים מאוד באיראן. רבים מאוד בכל הממלכה האיראנית, כולל הפעולות של צה"ל שנעשות בסוריה, שאתה לא מדווח עליהם ואתה לא יודע עליהם, כי מה שאתה יודע עליהם, מפרסומים זרים גם, זה רק 60% מן הפעילויות שם בסוריה, ובמרחב הגדול הזה של סוריה ולבנון. בצורה מעשית, איראן מנסה בכל רגע ורגע, ופועלת בכל רגע ורגע, והסיפור של הטלפון של בני גנץ היה רק דוגמה, אבל אם נסתכל על כל
ההסתכלות המרחבית יותר, לא סתם פורסמה הידיעה הזאת, בשל העובדה שזה היה משהו הרבה יותר רחב. קובי פינקלר, מה אתה אמרת פה עכשיו? שיש לאיראנים חומר מהטלפון של בני גנץ? אני אמרתי שעצם העובדה שהם פרצו לטלפון של בני גנץ, זו הייתה דוגמה קטנה שלא השפיעה על האזרח. אם תוקפים את חברת החשמל, אם תוקפים את מתקני הנפט, אם תוקפים את מתקני המים שלנו, יש לנו בעיה הרבה יותר גדולה. כאילו שלא ידעת קודם, אבל מה שמטריד אותי זה ש... אתה אומר, הם ניסו, הם מנסים ומנסים, האשכרה הגיעו, הם הגיעו למקורות המים שלנו. רבק. זה לא רבק, האיראנים חכמים ביותר. יש להם יכולת סייבר לא פשוטה בכלל. הם מנצחים אותנו באולימפיאדת מתמטיקה וכדומה. יש להם יכולת, יש להם תובנה, לא נזלזל בשנייה אחת, לא בחיזבאללה ולא בחמאס ולא בג'יהאד. וזה עדיין מאוד מטריד אותי. נכון, ולכן מדינת ישראל נמצאת במקום הראשון בעולם, לא בגלל שאני נותן את הסופרלטיבים, אתה מקבל את הרשימה של המחקרים האמריקנים, ישראל נמצאת במקום הראשון בעולם בנושא הזה של הסייבר. אינני בטוח, וזה לא מדינה של יוהרה, שאנחנו כולנו, כל מי שיושב כאן באולפן, בפנים ובחוץ, מבין את המילה הזאת של סייבר. כולל עבדכם הנאמן, כולל ראשי אמן. הבן שלי, הבן שלי. יכול להיות. אמר לי לפני כמה חודשים, מישהו בכיר מאוד, שכל מי שיושב כאן בבניין הזה של המטה הכללי, אולי אחד מהם מבין בסייבר. נכון. אני יכול להגיד לך שגם אני לא, קובי פינקלר, כרגיל לא נגרף. מרתק. תודה. תודה רבה. פרסומות. שלום. טוב, אם אפשר, אני רוצה להציג אותך. אביעד בן סעדון, יועץ אסטרטגי ומייסדי אני שולמן. תשמע, התחלנו לדבר לפני זה, התחלת לתת פה בראש, אני רוצה לשתף את הצופים. התחלת לדבר על השר אמיר פרץ, שר הכלכלה. תשתף אותנו, מה דעתך? אני מופתע מאוד לראות שדווקא בעת הזאת, הוא בוחר לבוא ולשמר את ההבטלה. לא להצמיח אותה, אלא לשמר אותה. גם ככה קשה לנו להעסיק עובדים. הוא אמר משהו היום כבר? כי מה? הוא רוצה להעלות את שכר המינימום, הוא רוצה לדאוג לכל הוועדים, כל מה שקשור להסתדרות, כל מה שעושה נגע רע למדינה, זה מה שהוא רוצה לטפח. עכשיו, הוא לא מבין שברגע שהוא מטפח את זה, לא ניתן להסיר את זה כמו השפם. צריך לבוא ולהבין. לא הבנתי את המשפט האחרון, לא ניתן להסיר את זה כמו מה? אמרתי, ברגע שאתה מטפח רגולציה, ברגע שאתה מטפח רגולציה באיטיות ובעקביות, לא ניתן להסיר את זה כמו השפם, זה לא משהו שיורד בסכין גילוח. מירה, זה טוב. זה מעולה, אבל כעצמאית לעצמאי, וכמי שסובלת את מה שהוא סובל, אנחנו חיים במציאות. אני גם עצמאי, בואי, אל תתנסי. אני מבקש, שולמנים, אנחנו שולמנים. אנחנו שולמנים, בוא נהוג כבר, בוא נה, כל העצמאים זה שולמנים. אני אפילו לא עצמאית, אני שכירה בעלת שליטה, אתה קיבלת 2 שקלים, אני עוד לא קיבלת. אני שכיר בעל שליטה בעצמי, עדיין מחכה למענק איתך ביד. שתכם, אתם באותו בעיה, זה השכירים, אני כתבתי על זה מאמר, שהשכירים בעלי שליטה לא מקבלים עדיין מענק, יש פה איזו פרוצדורה. כלום, אני יודע, אני דיברתי על זה. אני רוצה להמשיך ברעיון, אם אפשר, נראה. זה נדחה ל-21, בינתיים למועד ההגשה. אביעד, מה הדרישה שלכם עכשיו? הבטיחו פה הרבה הבטחות. אני לא יודע מה כבר מקיימים ומה לא, אני יודע שאתה אוהב לא. מה הדבר הכי קריטי עכשיו לעצמאים? לשנות סדרי עולם. יש לנו, נכון, וצריך להבין גם. סליחה. נראה, מה? את מראיינת. אתה רוצה שאני אלך? חס וחלילה. אוקיי. זה שתבואי לשבת לידי. הוא מדבר. אני מסכים. תעזרי לנו. קודם כל, אני מסכים עם נראה. אנחנו צריכים באמת לשנות סדרי עולם, אנחנו צריכים לשנות כאן הכל. אני יודע שזה נשמע ארטילאי ולא ממוקד. לא תאמין, אני מסכים איתך גם. אני חושב שמתעללים בעצמאי מההתחלה ועד הסוף, הכל מסובך, הכל מורכב. כשאתה צריך את המדינה, היא תוקעת לך, אתה יודע מה? והמדינה לא עוזרת לך בכלום, הכל אתה צודק. אבל אני בכוונה מכוון למה הדבר הכי דחוף. מה העזרה הראשונה? קודם כל, היום אני רואה את הביטוח הלאומי כמס, כפרוטקשן בחסות החוק, משהו שאנחנו לא אמורים לשלם. אם זה מס, תאחד אותו עם רשויות המס. אם זה ביטוח, תהפוך אותו לביטוח עם פרמיות, עם הטבות, עם יכולת לשלם גם על המעסיק. זה לא ביטוח על חשבון המעסיק לאומי, זה ביטוח לאומי. לא יכול להיות שאני אשלם ימי פציעה ולא מכירים בי, למרות שאני והעובד שלי נפלנו מאותו סולם. אני מתחיל קודם כל להגיע עם הגבס לעבודה, כי אין ברירה, אני יצרן, אני יזם, אני כלכלן, אני בן אדם שדואג לנפח הישראלי ול-60% ממדינת ישראל, והם דואגים להוסיף לי עוד בירוקרטיה, עוד רגולציה, עוד משהו שמקשה. אז הביטוח הלאומי הוא כאב משותף לכל מוציא חשבונית בישראל. נכון. הדבר השני שמשפיע על יוקר המחיה באופן ישיר... אתה יודע שהולכים להעלות לנו את המע"מ. נכון. בהצלחה עם זה. מדברים על עוד 3%. בהצלחה עם זה. אני לא מדברת עוד על מס חברות. אז אני רוצה להגיע דווקא בנקודה הזאת, כי כשמעלה את המע"מ, בסוף בסוף זה נופל על הצלחה. רגע, הדבר הבא... זה ארנונה לא מידתית שקיימת היום בערים. צריך להבין שמנת הפלאפל במקור שלה עולה 9 שקלים. כשאתה משית עליי מיסים לא מידתיים, אז היא עולה 20 שקלים לצלחה. אני יכולה לעזור לך עם זה, כתבה מגלובס, אני אצטט לך אותה, כי פשוט היא חקוקה לי בלב, יש לי משרד בלב תל אביב. ארנונת עסקים בתל אביב יקרה מארנונת העסקים בברלין, בלונדון, בכל הערים הגדולות. שזה נשמע למישהו נורמלי. היא יכולה להגיע עד 17. למישהו זה נשמע נורמלי.
תשמע, אני מרגיש, אני כאילו מעבר ל... זה עדיין. מעבר לאינטואיציה הקלה שאני מרגיש את הזוהם, ואגב, אני מסכים איתך בכל מילה, נראה לי שאתה גם ימני, אל תגיב על זה, כי אני רוצה לשמוע מה דעתך על הדברים של מיקי זוהר. מיקי זוהר, חבר הכנסת, אומר על המשבר הכלכלי, אף אחד עוד לא קרס, חברים. תקשיב, אני אמרתי את זה בכל פורום. הרמתי לו פה לבולה, את יודעת מה זה? הכדור באוויר, הוא לבד מול השאר, הוא יכול לתת מספרת, הוא יכול לתת לחיבורים. יותר מזה, קדימה אביאן. זה בסדר, גם אשתי מקדימה אותי לפני שאני מתחיל לדבר, אז זה בסדר. סליחה. זה בסדר. אני חושב שזה מנותק. זה באמת מנותק, זה לא קשור בכלל לצד פוליטי במפה. זה מנותק. זה לא קשור לכלום, וגם אתה רואה את הממשלה המנותקת הזאת. היא ממשלה מנותקת, קמה פה ממשלה הכי מנופחת, הכי מנותקת בכל הזמנים, זה לא משנה מה העמדה שלי, אם אני ימני או שמאלני, ככה לא הייתי רוצה לראות את הממשלה שלי. בטח ובטח שאין לה אג'נדה אחת, אין לה שיח אחד, זה לא אחדות, זה לא חירום. לסיום בקצרה, כמה אתה אופטימי שבאמת יהיה פה שינוי? אני אופטימי בגלל שיש את אני שולמן, לא בגללם. זה שאין שר עצמאי, זה שערוריית השערוריות. אני מסכים איתך, אביאד בן סעדון, תודה רבה לך. תודה לכם. עכשיו אני רוצה לדבר איתך, בסדר? אתה יכול לצאת. מה, אני רואה שזה בוער בך ממש העניין הזה. ברור שזה בוער בי, אבל זה בוער בי לא מהמקום המסכני והזה, ותרחמו עליי ותתנו לי ויאללה חסדים. עוד פעם, לא קיבלתי שקל, ויש לי ימים קשים, ושבוע הבא משלמת מע"מ, לא יודעת איך לשלם מע"מ, בסדר? אבל זה ענייני, ואני אמיצה, וזה, ולא יודעת מאיפה, ואלוהים איתי, והכל יהיה בסדר. לא משם, מהמקום השוויוני, קיבינימט, מותר להגיד בטלוויזיה קיבינימט? כן. מקום שוויוני, אני אדם שומר חוק משלם מיסים. את יודעת מה משגע אותי? תענה לי. שמה שם כן. יופי, למה לא מגיע לי? למה לא מגיע לי? אני לא יודע מה לענות. אני לא מצליחה להבין, אני מעניין. אני. ערב טוב לדודו אולצמן, האיש והאגדה. אני אספר לכם רק סיפור מהבוקר. רגע, תן לי רק להרים לך. לפני שאתה מתחיל, אל תרים, אני מרים לך, שנייה. היום בבוקר, אני מקבל מרשות המיסים הודעה. אינך זכאי למענק, נא ליצור קשר ככה וככה וככה. אמיתי, אני הרי עצמאי, אבל אני מראש יודע שלא מגיע לי. ואז אני שואל, למה הם שולחים את זה? מה, הם אוטומטית שולחים לכל העצמאים להראות כאילו הם בסדר? כן. זה הכל חרטה ברטה, סליחה על המילה. זה הכל קומופלאש. כמי שעושה את זה... אתה גם שכיר בעל שליטה? מה? אתה גם שכיר בעל שליטה? לא, אני עצמאי, לא בעל שליטה, אבל אני לא מקבל, לא משנה, זה בסדר, אין לי בעיה עם זה, אבל אל תשלחו לי. אפשר להרים לך? דבר. אני רוצה גם להרים לשניכם. אני מבין שהגזרות מתקרבות. וואה. הגזרות מתקרבות. משרד, באוצר מכינים שורה של מיסים. נכון. עכשיו אני שואל אותך, המשק, בדרך כלל מה שאני מבין, לא כלכלן גדול, אתה רוצה לתת תמריץ למשק לפעול. נכון. אתה לא ממסה אותו וחונק אותו. נכון, אבל מה שקרה, וזה קורה בכל העולם, כולם חיו על הגלגל. אוקיי? על האשראי. לגלגל, לגלגל, לגלגל. חודשיים לא גלגלו, נגמר הסרט. באמת נחנקו? בטח שנחנקו. אתה מבין? בוא מישהו מספר לך, תקשיב טוב. אם מישהו מספר לך שהוא לא פשט רגל עוד, שאף אחד עוד לא פשט רגל, זה מה שמיקי זוהר. זה לא נכון. לא נכון, חד וחלק. אוקיי? חד וחלק. אני יכול לקחת אותו להרבה מאוד, לעשרות עסקים שפשטו את הרגל ולא פותחים. אוקיי? שיבוא איתי, אני אקח אותו לאן שהוא רוצה. בואו נראה את הגזרות הבולטות, תתייחסו לזה, בבקשה. בבקשה, מוסי. נירה, בבקשה. החגיגה, מיקי רוזנטל, שלום. החגיגה נגמרה באוצר, הכין שורה של גזרות הבולטות שבהן. המע"מ יועלה ברכות ל-20%. מס על הפנסיה התקציבית מעל 11,000 ש"ח, מס ירושה, ביטול הפטור על קרנות השתלמות, מס נוסף על סיגריות ומשקאות ממותקים, קיצוץ בפנסיות של צה"ל. זה אותו דבר. קיצוץ המגזר הציבורי, זה בשורה טובה. ב-6,000 משרות, אני בשוק. דודו, מה באמת יצא מזה? לא הרבה. שתי השורות האחרונות לא יקרו. לא יקרו, בדיוק. אני אגיד לך מה. מכיוון שאם את מסתכלת על ההתחלה, אז על ההתחלה כתוב... 20% יהיה. לא, יוטל רגע. לא, מה, ברור. אבל הנושא של להטיל מס על מי שמקבל פנסיה תקציבית מעל 11,000 שקלים, אז את יודעת מה זה, זה הרוב, זה מערכת הביטחון. ברור. אני רוצה לראות... את בני גנץ, זה לא יקרה. שם את האצבע שלו, לא יקרה. ונותן לזה. לא ברור יקרה. שזה לא יקרה. לא יקרה, דיברנו על זה מהבית המקודם, גם לא יהיה, מכיוון ש... דודו, אני אגיד לך מה אני לא מבין. באמת, ניסיתי לשאול מקודם את נירה, אבל היא תורפת אותי. נשאל אותך לאט. היא צודקת. ברור שהיא תמיד צודקת. אתה יכול אפשר להתמודד עם הלפייה הזו? מזל אריה, מה אתה רוצה? יש לי אריה מצד אחד ודגים מצד שני. לאן אני אגיע עם זה? תשמע, דודו, מה שאנחנו מדברים פה ובוכים, הם למעלה שם לא מבינים? לא. בטח שהם מבינים, אבל לא. תקשיב. הם לא מבינים את זה. הם יודעים היטב. ואני אומר לך שביבי נתניהו לא סתם הכניס את כחול לבן פנימה. המצב
קשה מאוד. ואיך אמר לי חבר טוב, מגפת הקורונה הסתיימה, והמגפה הכלכלית עכשיו מתחילה במדינת ישראל. דודו, מי שלא היה עצמאי יום אחד בחייו, לעולם לא יבין עצמאי, היחיד שמבין אותנו, היחיד, בכל המאה ה-20 נחמדים על היחיד, זה ביבי, כי הוא היה שר אוצר שאין דברים כאלה, אבל... הוא לא יכול, העובדה היא שלא קורה, לא קורה מה שהוא היה אמר שהיה יקרה, אני לא יכול. אז פקידי האוצר, לא אכפת לי מי, זה לא קורה, העובדה שזה לא קורה. כל מה שהולכים להטיל עלינו, וכל השאלות שאתה שואל, מה באמת? אני אמור מזה, אני אומר לך באמת. מה באמת, איזה סקטור חודשיים קורס? תקשיבו, אתם באמת, זה שאלות שאני שומעת. בחודש. אתם לא מבינים ש... תגיד, אתה יודע, בוא תיקח את כל הענף הזה של המסעדנות. תיקח את הענף הזה של האירועים. עצמאים מתגלגלים, הם לא לוקחים הביתה ברור, עסקים. ברור, תיקח את כל הענפים האלו, תיירות. הם מתים, הם מתים, זה לא עוזר. זה שפותחים שבוע הבא, איך הוא יכול לשרוד? אם היה לו קיבולת לדוגמה של 100 איש, היום אומרים לו, הקיבולת שלך מתחת ל-50 איש, הוא בקושי חי מ-100. דודו אולצמן, דודו אולצמן, יכולנו לעשות את זה עוד חצי שעה, כלכלן, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו נצא לפרסומות, אל תלכו לשום מקום. תכף יש פה ארכיאולוגיה. וכרגיל, רשות העתיקות, לקראת כל יום ירושלים, ממתינה, ואל תחייך לי ברק מוני קנטם גבעון, מנהל חפירות ברשות העתיקות. כל שנה זה קורה, לא יודע, זה טוב, לא טוב, מחכים עם איזה גילוי שקרוב לירושלים, והפעם אנחנו מתבשרים על מערכת מסתור שנמצאת, מה שדיברנו לפני השידור, אם אנחנו לוקחים את הרחבה של הכותל, זה בכניסה למנהרות הכותל, באזור השירותים. כן, תחת השירותים. ויש שם מערכת מסתור, מערכת מסתור בירושלים? לא בדיוק מערכת מסתור, אלא סדרה של חדרים חצובים כולם בסלע, סלע הירושלמי הקשה. המערכת עצמה נמצאה מתחת מבנה יותר מאוחר. כנסייה נדמה לי? משהו לא, מבנה ביזנטי? מבנה ביזנטי ציבורי, אין לו עדיין איזה שהוא, לא נתנו לו טייטל. והסרנו, הייתה עליו, הוא רוצף ברצפת פסיפס יחסית פשוטה, לבנה. הסרנו את רצפת הפסיפס והפתעה גדולה. מערכת חצובה. עכשיו אנחנו מכירים חציבות בירושלים ויהודה בתקופת בית המקדש השני, לפני 2000 שנה, התקופה הרומית הקדומה, אבל מערכת כזאת בתוך הנדלן הירושלמי הכי יקר של העת העתיקה בשטח ציבורי, היא מאוד נדירה וייחודית. בוא נעשה פה תיארוך, כי יש פה כמה דברים מעניינים, יש פה, אני רואה את הנירות, אמרנו עליהם, הנירות הם הרודיאנים, לייט הרודיאן, זאת אומרת, אנחנו נמצאים במאה הראשונה לפני הספירה, לפני החורבן, לספירה. לספירה לפני החורבן, אורדוס, זה 33 נדמה לי עד 3-4 לפני הספירה. אחרי זה אנחנו רואים פה מהכלי אבן, תספר על הכלי אבן, כי זה סיפור יהודי, ממש. נכון. מה שיש לנו כאן זה מה שהארכיאולוגים מכנים כוס מדידה. זה כוס שעשויה מאבן גיר. בשלהי תקופת הבית השני, ערב החורבן, נפוצה טהרה בישראל, וכל הנושא של טומאה וטהרה קיבל ביטוי גם בתרבות החומרית. מה מודדים בה? נוזלים. נוזלים. נוזלים ששימשו, שהיו צריכים להישאר תיאורים במקדש. ולכן היא עשויה מאבן גיר שלא מקבלת טומאה. בדיוק. אוקיי, ולכן זה ברור שזה כלי יהודי. כן. יפה. עכשיו הנר הזה הוא נר הרבה יותר מאוחר ממוסלמי. זה נר הרבה יותר מאוחר, הוא מהתקופה, משלהי התקופה האסלאמית הקדומה, מהתקופה הבאסית, מהעשירית לספירה, מלפני 1000 שנה, ואותו מצאנו במפולות חורבן של המבנה הביזנטי ששימש. זה כמובן, זה כמעט 1000 שנה אחרי זה, זה 1000 שנה הבאסי מאוחר ליהודי. עכשיו תגיד לי, זו באמת מערכת מסתור, כי אני ראיתי את הכניסה, תשמע, מערכות מסתור שאני חפרתי, הם מאוד, הכניסות מאוד קטנות, כי אתה רוצה להסתוות. הכניסה למערכת מסתור שאתם קוראים לה, אם זה אמצעי שיווק זה בסדר, אבל מההיכרות שלי לא ככה נכנסים למערכת מסתור. אמת, זה שוב, אנחנו לא יודעים אם זו באמת מערכת מסתור, אם היא שימשה למסתור, או שיהודים הסתתרו בה בזמן שהלגיונות הרומאים פרצו את החומות ובאמת שטפו את העיר, אז זה היה רק לזמן מאוד קצר. לפני כן היה לה שימוש של איזשהו כנראה מבנה אילי שלא שרד. מזווה, או שממש אנשים חיו. אנחנו מוצאים בתוך המערכת, מלבד הנרות ששימשו למאור, המערכת מאוד חשוכה, אין חשמל בעת העתיקה, גם המון סירי בישול. שמה שמרמז לנו ארכיאולוגים, שאנשים ממש חיו שם ובישלו וחיו לאורך מספר שנים. אתה ארכיאולוג בתחום סקר וחפירות או בירושלים? אני ארכיאולוג במרחב ירושלים. אז בוא תספר לנו על עוד חפירות מעניינות שקורות עכשיו,
כדי שלא נהיה מופתעים, נחכה עד יום ירושלים הבא. מה אתה אומר? זה הדוברות. אני לא מאמין. איך הם יביאו כל פעם שצריך בטיימינג הנכון את הידיעה הנכונה, ריקלן? כל חג וחפירתו. בוודאי. אגב, הכלי האבן הזה, תביא לי אותו שנייה, אני רק אספר לצופים שלנו, יש מחצבה באזור חיזמה. אמת. אוקיי? שאזור חיזמה, אני אגיד לכם איפה אתם עוברים את המחסום. כן, מי שנוסע לכיוון מכמס או פרה, אז מצד ימין, ליד מקום שנקרא קובו בני ישראל, יש שם מערה מאוד גדולה, שבה התגלו, נדמה לי מאות או אלפים של שברי כוסות אבן, ושאת רואה, את רואה, זה אבן, צעירה. מדהים, זה פשוט מדהים. אותי זה מרגש, זה פשוט אבן, זה לא מחרס, זה בגלל שפשטת, כמו שהוא אמר... זה כבר ממוספר, כי אתם מספרתם... קיטלה גם, זה כבר הקטלוגית שלנו. כשאתה חופר, נראה, אני למד אותך, את חופרת בתוכנית, אז לא מספרת את החפירות שלך. כשאני חופר... תקשיב, הגרוש שלי לדבר הזה, ששניכם פה עכשיו עפים עליו ובצדק, אתם רואים בעיניים את הזיק של שניכם, זה שהיה לי לקוח שנים שקראו לו עיר דוד, וכשאני הסתובבתי שם בחפירות בעיר דוד, בתור אחת שלא מבינה כלום בארכיאולוגיה, זה מרגש אותי כיהודיה, כבן אדם שמחובר לה... זה מדהים, סיימתם שם את החפירה? לא, החפירה בעצם... אנחנו בעצם חידשנו חפירה קודמת, שהתחילה ביוזמת הקרן למורשת הכותל המערבי, ב-2013 עד 2015, ואנחנו עכשיו, בקיץ 2019, המשכנו אותה, וזו חפירה שאמורה להימשך לעוד המון שנים, ועם המון המון גילויים מרתקים שיבואו. ברק מני קדם גיוון, שר כוח גדול. תודה רבה. כל דרישת שלום מההיסטוריה של עם ישראל מבוררת אצלנו. אנחנו סיימנו. אנחנו נהיה כאן גם אחר בשבע, אחרי לנו משדר מרכזי עם ליטל שמש. אבל לפני שנסיים, יש לנו עניין נוסף. מחר החדשות נשדר כאן תוכנית מיוחדת של ינון מגל ושלי, לרגל יום ירושלים. ביקרנו בין היתר בשכונות מעלה זיתים ועוד כל מיני מקומות. הנה קטע, אל תפספסו. לדעתי היה מעניין. להתראות מחר.